что скоро в Америку поедем. Зальман. Твой сын сказал, говорит, я хочу говорить Зальмана. בוא לפה, שרמוטה, בוא לפה. למי? בוא לפה. מניאק, למי אתה קורא שרמוטה? למה את לא עוזרת לזלמן? למה אתה קורא לי שרמוטה, יא מניאק? למה אני אוהב אותה? איך תזדני? אני אוהב שרמוטות. מה את אני חושבת? לא יש לך שרמוטה שמה, מה אתה... אני יש לי 3 שרמוטות, אני כולה שרמוטות אוהבת. בוא לפה. דר, אני אתן לך בעיטה לביצים. דבורה, דבר איתי דבורה, יפה. קח אותה בידיים. אני אקח אותו, תיקח אותה אתה גבר עם גבר, אני אישה. מה, את אישה? כן, אז מה, אני גבר? כשיהיה לי צריכה זה אני. אמרתי לך בבוקר. כן, בבוקר, מגע? לא מוקדם, שאני אקום, אני אזיז ואני אתן לך. תן לי לנוח, אני יפה. On gaat verdoos bij je busje, joh, kada uitgebral. בוא, איפה אתה הולכת? תברך. אני הולכת.